חוזר מאלף גלגולים, אני נזיר בן מלך וקבצן, ובלילות בבכות השואלים אני חולם וארבח בו בזמן. אני רואה אותך הרחוקה כמו נסיכה שבויה במגדלים, בין סורגים יושבת ומחכה. אלוהים, האלוהים גדולים, הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן מביטים הגגות, הנני כאן כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו באר. אני האיש אשר תמיד חוזר, חוזר. אז נראה לי שאני אתן להם להוביל את העסק, אם יגידו שטויות אני אזרוק אותם מהחלון והכל יהיה בסדר. כשהייתי בישיבה, כבר לא במקום המקורי של הישיבה, גם כבר בגלל ההחמרות שהיו מטעם השלטונות לגבי מוסדות יהודים מובהקים כאלה כמו ישיבה, אנחנו כבר לא היינו במקום המקורי, ושם הגיע ביום ראשון אחד את הידיעה המרה הזאת, אני מוכרח להגיד אפילו היום, שכוחות של הצבא הגרמני נכנסו להונגריה, בינתיים כלום לא יותר מזה, אבל יהודים ששמעו על כל מה שקשור לגרמניה הנאצית באותם הזמנים, כמובן מיד מצא, אני לא רוצה להגיד שפניקה מיד, אבל בכל אופן פחד ומצוקה לגבי מה יכול להיות. אני דיברתי עם פריט מסלובקיה, ואני שאלתי אותו, תגיד, מה קורה פה? אז הוא אומר, תראה, אם אתה תשמע שיוצא חוק, שיהודים צריכים לענוד את הטלאי הצהוב של הכוכב הזה, זה פירוש הדבר שהם רוצים להוציא אתכם להעביר למקום אחר. אני לא יכול להגיד לך אם זה יהיה פולניה, זה יהיה רוסיה, זה אני יודע מה שזה יהיה. אל תחשוב, ככה אני אומר כמו שאני מדבר איתך עכשיו, אל תחשוב שהם רוצים לקחת אתכם לעבודה, או איזו עבודת כפייה. הוא אמר את זה בהדגשה בגלל שהוא ידע שאנשים חושבים את זה. הם לוקחים אתכם, לחסל אתכם. עכשיו, מה לעשות? זה היה עוד דבר. פליטים מסלובקיה, ושמעתי לכם שהיו כבר פליטים מאוסטריה, מסלובקיה, פליטים מסלובקיה העלו את האפשרות הזאת לידידים שלנו, שיש פה כל מיני הצעות או כל מיני אפשרויות להצלה שלא כולם נראים כל כך טוב. אנחנו מציעים לכם פתרון שלדעתנו הוא פתרון טוב ביותר, אולי גם מבחינה כספית לא כל כך יקר, זה לעשות בונקר, זאת אומרת לעשות משהו תת-קרקעי, ואז הידידים האלה באו אל ההורים שלי ואמרו, אם אתם רוצים או אם אתם מוכנים, לא יודע בדיוק איך התבטאו, אנחנו מוכנים לקחת את הבן שלכם, שהוא יהיה אחד מזה שיהיה בבונקר. ואז אני בא לשם, ועדיין הבונקר הזאת, המרתף הזה עוד בבנייה, אני עוד ראיתי את הפועלים, והפועלים גמרו את זה והלכו, והייתי, אם כן, כמו שאמרתי לכם, 18 אנשים עם מיטות שבכל מיטה היו 2 אנשים, אבל לא מיטות של חדר מיטה, אלא דרגשים, כן? ובישלו בשבילנו, ומההתחלה עד הסוף היה הכל כשר.
אנחנו היינו שם ראש השנה, יום כיפור, סוכות, וראש השנה כתבו באיזה מכתב, עם מי שהיינו בקשר, מכתבים על ידי הגוי הזה בעל הבית, שאין לנו שופר. אז כתבו לנו, אל תדאגו, יהיה לכם שופר, קצין פולני יביא לכם שופר. זה היה קצין שהיה פליט של הצבא הפולני שברח מפולניה להונגריה אחרי התבוסה שלהם, זה אני רק אומר בתור קוריוז. והיינו שם, היינו צריכים לדבר ברכישות. לפחות אנחנו קבענו את זה לעצמנו, מכיוון ש18 איש, בכל זאת זה לא עולה קולות. וכמובן שמירה שאם מישהו בא שהוא לא שייך לאנשי המקום, או בכלל, אז אנחנו צריכים להיות מוסתרים. בבקשה? והשארת את המשפחה שלך מאחורה? וזהו, כן, זה דבר כמובן לא כל כך פשוט. אני אמרתי שלום לאבא ואמא, ויצאתי, ורק היות כמו שאמרתי קודם, היה לנו קשר עם מכתבים, אז אני הייתי בקשר מכתבים. ואז אנחנו... ואז הרוסים נכנסים לתוך הכפר. כן, ולא רק של הכפר, לתוך הבית, אפשר להגיד. לא כמובן למונקר, כן, זה לא היה... אבל לתוך המבנה שבתחתיתו נמצא המרתף הזה. כן. ואז אנחנו קצת היינו בלחץ ובפחד, והחלטנו בצורה לא כל כך הגיונית, שאנחנו מוכרחים לעזוב את המקום. כי לא ייתכן שמקום שכביכול אין שום יותר אנשים, בוודאי לא יהודים, פתאום יש 18 אנשים נוספים, אני כבר לא מדבר אם יהודים או לא יהודים, כן? אנחנו לא נוכל להחזיק מעמד, להחזיק את עצמנו שם כגויים או באיזשהו הסדר. ולכן החלטנו שאנחנו צריכים לעזוב את המקום. והיינו בפחד ובלחץ לאן ללכת. טלקי אמר, הם יכולים לבוא, אני מוכן לקלוט אותם בתוך החנות הגלידה שלי. הגויה ועוד אחרים, הגויה בכלל, שהצטיינה אז מאוד בתושייה שלה, היא דיברה עם החיילים ואמרה להם שבבית הזה ישנם פליטים שכבר נסוגים מהרוסים, מפחדים מהצבא הרוסי, וזה היה קודם כל רמז על זה שיש עוד אנשים שם. אחר כך היא מכרה לחיילים שהאנשים האלה בעצם רוצים עכשיו לעזוב את המקום וללכת לתחנת החשמלית, שמשם יכולים להיכנס בחשמלית לעיר בודפשט, וזה היה לא קרוב, וביקשו את עזרת החיילים שיקחו את האנשים לתחנה. החיילים הסכימו לזה, והם לקחו אותנו עכשיו קבוצה של יהודים עם ליווי של חיילים, ואנחנו נוסעים עם העגלה הזאת אל התחנת החשמלית שנוסעת לבודפשט. הגענו בסדר גמור, ונכנסנו אל החנות הגלידה. באמצע הנסיעה הזאת, שהייתה מוצלחת ובלתי אבל היינו חושבים שאפשר שהחיילים יעשו את זה, מעלינו טסו כל הזמן מטוסים רוסיים שהיו מחפשים חיילים יהודים והיו יורים ממכונות ירייה מהמטוס. האיש הבעל החנות נתן כתובת וחלקתי לכתובת, הוא אמר, שם אתה הולך לדירה הזאת והם יקבלו אותך. בכתובת הזו
הייתה גרה אז זוג בעצם חרדים מבוגרים, בעל ואישה, כגויים ממש. וכשאני ניגשתי לדירה הזאת, אז הבעל הדירה עכשיו יהודי, כן, יהודי מבוגר, הוא היה אותי עם תיק, הוא אומר לי, מה יש לך בתיק? אמרתי, זה התפילין שלי. אז הוא אומר לי, תן לי את התפילין שלך לרגע, חודשים אני לא הנחתי תפילין. אני רוצה להניח תפילין, אני מתחבא פה מאחורי הארון הזה, רק לרגע אחד אני רוצה להניח תפילין ואני פעם מחזיר לך. אני לא פחדתי שלא מחזיר לי, אבל אחר כך אמרתי ריבונו של עולם, מה עשית? אתה יצאת מהבונקר עם תפילין ביד, ואתה יוצא כאילו שאתה גוי, איזה רעיון זה, כן? אבל אני הייתי כל כך רגיל שכשנוסעים אז זורקים את התפילין. זה מה שהיה ולא קרה שום דבר. באה חנוכה ולא היה לנו כמובן חנוכיה. ואני סיילתי סתם ככה בתוך החנות. החנות היה בערך בפנים כ3 חדרים. כי זה היה בית קפה בעצם. בית קפה שאפשר לקנות שם גלידה וקצת עוגות וקפה. חפיסת טבלת השוקולד זה הכיל 8 חלקים. כשאני ראיתי את זה, אז אני אמרתי, הנה חנוכה, יותר לנו חנוכיה, אבל יש פה 8 חלקים עם 8 מקומות שאפשר לשים בזה משהו, וידעתי שיש לנו קצת שמן, והאוכל לא כל כך היה לנו, אז אני אמרתי מיד שלקחתי את זה, שאנחנו יכולים לשים כאן ב8 המחלקות האלה, בכל אחד שמן, יש לנו קצת צמר גפן, אז יש לנו גם בשביל הקציל, ונדליק חנוכיה. וערב אחד אנחנו שומעים שפורצים את התריס של החנות, ואז מישהו נכנס בצעדים כאלה כבדים יותר מאשר אזרחים בגלל הנעליים שלהם או גפיים, פורץ את התריס ומתחיל לחפש דברים בחנות. ולמחרת בבוקר יצאנו לרחוב, הגויים לא יצאו, הם פחדו מאוד מאוד מהרוסים, וגם לא היה להם השמחה הזאת שהיה לנו. אבל אני אשאל שאלה, כי אני יודע מה אני רוצה שתענה, בסדר? כן. כמה זמן היית במחבואים כאלה ואחרים? בערך. כמעט כבר שנה. קרוב לשנה? נגיד, כן. אוקיי. האם אי פעם אכלת אוכל לא כשר? לא, זה לא היה באמת בגלל... זה לא היה בגללי, אלא בגלל הציבור שהייתי איתם. האם אי פעם יצא שלא הנחת תפילין? מה? האם אי פעם יצא שלא הנחת תפילין? לא. בשיחה הזאת גמרנו לחשוב, בלשון המעטה. למדנו להכיר את פרופסור יצחק מאיר לעומק, והמשכנו לחשוב על כמה נקודות מאוד חשובות שהוא העביר לנו. אחת, היא הייתה את מדע האדירה שהייתה לו, שהוא לא פספס הנחת תפילין אחת, ולא אכל אף פעם אוכל לא כשר. ללא ספק נחשוב פעמיים כשנרצה להגיד לעצמנו, נשען עוד שעה, מקסימום נפספס תפילה. או בטח, כבר עבר לנו 3 שעות. והדבר השני שהוא לימד אותנו זה הענווה, שהייתה לו אחרי כל השאלה ששאלנו אותו. במיוחד השאלה האחרונה שאלנו אותו, האם פעם פספסת הנחת תפילין? אז הוא אמר בכזאת פשטות, זה לא פייר, היה לי מזל. והדבר האחרון שלמדנו ממנו זה פשוט לחייך, גם כשקשה.